שם הריקוד, אני לא מבין, ושם המלא של הריקוד, אני לא מבין איך היום עובר עליי. אנחנו מתחילים פנים למרכז, בפזמון. יש לריקוד הזה שלושה חלקים, ופזמון. הפזמון חוזר, והוא מתחיל בצורה כזאת. שב, קפוץ, קפוץ, 1, 2, 3. סיכול בימין, פתח, לאחור, 2, 3. סיבוב שמאלה, תימנית על קו המעגל, תימנית בימין, ושמאל, 2, 3. זה הפזמון, חל ו... שב, הופ, הופ, 1, 2, 3. קרוס, אופן, back to 3. turn to 1, 2, 3. Yamanite right and Yamanite left. Now we start part 1. Inside, part, חלק ראשון. צ'ה, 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 צ'ה. ימין, 2 למרכז, כפיפה החוצה. סיבוב מלא, שמאלה, גב למרכז. פתח. סקל תימנית בימין, חצי סיבוב תימנית בשמאל. פארט 1, אין. צ'ה צ'ה צ'ה, צ'ה צ'ה צ'ה. קרוס טו צ'בי, טרן טו דה לפט אאוטסייד, אין. אופן, קרוס, ימנית רייט, הלף, טרן, לפט טו צ'בי. And now the chorus again. After the chorus, עכשיו אחרי הפזמון, חלק שני, ריבוע. ריבוע למרכז, 3-4, ימין, כפיפה החוצה, ומתקדמים לאחור עם הגב למרכז, תוך כדי הרמות ברכיים. 1-2-3-4, תימנית בימין, תימנית בשמאל. פארט 2, בוקס סטפס, 2-3-4-5-6-back, 1-2-3-4, ימנית רייט, ימנית לפט. ועכשיו שוב הפזמון, וחלק שלישי, פתח, סגור ושמאל, ימין למרכז, לאחור, מסתכל מרחוק, מסתכל, מושיט יד, וצ'ה צ'ה צ'ה מלא למרכז, ימין למרכז וצ'ה צ'ה צ'ה, שמאלה לאחור, תימנית 2-3. Part 3 again, 1, 2, 3, left, right, right, left, cha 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 cross and cha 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 side and back and yamanite left. Now we have transition part, right and cha cha cha, left and cha cha cha. זה הקטע מעבר, והריקוד מתחיל מההתחלה, הפזמון וכל החלקים, אחר כך ברצף עד סוף הריקוד. תודה רבה. אני לא מבין איך היום עולה עליי, אני לא מבין איך הולך לי ונגמר, אני לא מבין איך היום עולה עליי, אני לא מבין איך הולך לי מתי נגיע אל הארץ התורה, כל חושי אומרים לי מה להיזהר, רגליי הולכות באדמה. אני לא מבין איך היום עולה עליי, אני לא מבין איך הולך לי.